אהלן חברים, אני עדי רותם צ'ו, מרצה במסלול החדש ליצירה והפקה באולפני פלוטו המדהימים. אני רוצה לחלוק איתכם טיפ מגניב על הייטים בבלטון. בואו אני אקח נגיד איזה קיט 808 בסיסי שמגיע עם התוכנה. אני אסדר את זה רגע שיהיה לי נוח. אני רוצה להקליט ביט טראפ נורא פשוט עם הייטים כאלה ממטרות ולא כל כך מצליח נגן את זה על המקלדת. בא לי לעשות את זה בצורה יותר מדעית ויותר מכנית. באבלטון יש אפקטים של מידי שאני יכול להשתמש בהם. אחד מהם הוא אפקט ארפג'יאטור. אני אשים אותו על ההייט שלי. בעצם אני גורר אותו להייט והוא נמצא לפניו. עכשיו אני יכול לבחור כאן ברייט, לפני הסמפל של ההייט, את המהירות שבה הוא התנגן, והכל מסונכן ל-BPM של התוכנה. אז אני עשיתי אחד כזה של שמיניות. עוד אחד של 16 נגיד, עוד אחד של 1/32 ועוד אחד של 1/12 טריולה כזה נגיד. זהו חברים, זה היה הטיפ הקצר שלי על אבלטון, ונתראה בקורס.